רוצה להגיד. הרב שטייצל הציג בשעתו את המשנה היומית. הוא קיבל אז אסכולה מהחזון איש. רבי שטייצל, כן? כולנו מכירים אותו, איזה תלמיד חוכם, ניצול השואה. כן? הוא חיבר את המשנה היומית. עכשיו נגמרו הששת השנים של המחזור. כדאי לתפוס על העגלה. ובפרט שהרב זצ"ל קיבל הסכמתו, האם רמז לחזון איש. כדאי לעשות את זה. לתפוס כעת את ההזדמנות. נגמרו בדיוק ששת השנים. טוב. אז הייתי מציע לאותו בחור שילמד שם איזה משנה. כך הייתי מציע לו. לא, בלי זה גם טוב. לא נורא. אתה שומע? הוא אמר, כן, הרבה אומר שהוא התפלל שבסייסר אנדל. הוא אמר שהוא התפלל יושב בסייסר אנדל, להישמר מכל מרים בישי. כך אומר הפלוי. הוא אמר יושב בסייסר אנדל, כך הוא אומר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדברו.